אמרנו כמה פעמים, אנחנו אומרים בתפילה, השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. אנחנו מבקשים, אם ניקח המילים מהפירוש, השם שפתי תפתח, קדוש ברוך הוא תפתח את השפתיים שלי ופי יגיד תהילתך. ונגיד את התהילה ונודה ונעלל את הקדוש ברוך הוא. חשבנו לקשות קושייה, מה זה השם שפתי תפתח? מה, אנחנו לא פותחים כל היום את הפה שלנו? כל היום אנחנו מדברים. מה זה השם שפתי תפתח? אנחנו כל היום מדברים. עכשיו, לפני שדיברנו, לא ביקשנו השם שפתי תפתח? לא ביקשנו, אבל אנחנו מדברים. אז מדוע בתפילת 18 אנחנו צריכים לבקש מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, בבקשה, השם שפתי תפתח, השם תפתח את השפתיים שלי, כך או כך השפתיים שלנו מדברות. מה זה השם שפתי תפתח? אז אפשר לפרש ולומר יסוד גדול. הגמרא אומרת, אמר רבי שמעון בר יוחאי, אם הייתי בשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הייתי אומר לקדוש ברוך הוא לברוא את האדם עם שתי פיות. פה אחד אדם מדבר דברים של קודש, ופה שני אדם מדבר דברים של חול. אחרי כן חוזר בו רבי שמעון בר יוחאי ואומר, לא. עם פה אחד אנחנו מדברים כל כך רע. אם היה לנו שתי פיות, כמה רע היינו מדברים. אז רבי שמעון בר יוחאי אמר, מוטב שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם בפה אחד. בפה צריך לדעת, יש שתי סוגים של דיבור. יש דיבור שאדם מדבר רכילות, דברים לא טובים, שאין בזה כלום. זה לא נותן, לא מועיל, לא מוריד, הוא רק מקלקל, יכול רק לקלקל הפה הזה. אבל אם אדם מגיע לדרגה שהפה שלו פה קדוש, אז הוא מגיע לכוח רוחני וגבוה ביותר, שמה שהוא מדבר עושה רושם גדול למעלה. יש הרבה אנשים שמדברים דברים, מה שדיברו אחרי רגע שוכחים. אולי זה נוח למישהו בשביל רכילות, אבל זה, אין בזה כוח ואין בזה ממש. אבל אם אדם מדבר דברים קדושים ודברים שהם פועלים בשמיים, פעולה חזקה ביותר, אז הכוח שאדם מדבר, יש לו משמעות גדולה ביותר. אז הרבה דיבורים הם דיבורים שווא, ואם הדיבורים האלה הם דיבורים של כוח בשמיים, אז זה נותן גושפנקה חזקה ביותר למה שאדם מדבר. אז זה מה שאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא. השם שפתי תפתח. הקדוש ברוך הוא לפני התפילה, לפני שאני מדבר, את השפתיים שלי תפתח, שיהיה להם כוח למעלה ומשמעות למעלה, ומה שאני מדבר למטה, יהיה לזה כוח ומשקל כבד בשמיים למעלה. וזה השם שפתי תפתח, כפי יגיד תהילתך. מתי שאדם מרגיל את עצמו, מקדש את עצמו, לדברים של קדושה, לדברים של תורה, לדברים של מצוות, לדברים של מעשים טובים, אז האדם מביא את עצמו לדרגות גבוהות ולדרגות קדושות ולדרגות מרוממות ביותר. לכן אדם צריך להיזהר בפה שלו, מה שאדם מוציא מפיו, מה שאדם אומר בפה שלו. יש לכל מילה שאדם מוציא מפיו משמעות גדולה ביותר. ובוודאי בימים קדושים, בסוכה, במקום של תורה, במקום של מצוות, אדם צריך להיזהר כל מילה, כי המילה שאדם אומר היא בעלת משמעות ובעלת קושי, כובד גדול ביותר. אם אתה רגיל לדבר דברים בטלים, אז אין כלום, אין ממש בדיבור שלך. הדיבור שלך מאבד את הכוח שלא לפעול בעולם. אבל אם אדם שומר על הפה שלו בקדושה ובטהרה, יש לו כוח גדול ביותר שיהיה משמעות גדולה ומשמעות חזקה לדיבור שלו. יצחק אבינו עליו השלום, שזה המשפזר שלו. איך כל מילה שהוא היה אומר, היה נזהר מכל מילה. ואיך הקדוש ברוך הוא, בגלל שהוא נזהר מכל מילה, לא הביא תקלה לידו לברך את עשיו כמו שהוא חשב. למה? כי הפה שלו, הדיבור של יצחק אבינו, היה דיבור קדוש. הדיבור שלו היה דיבור ששום מילה לא הייתה מילה לשווא, כל מילה הייתה מכוונת, מדוקדקת, ולא סתם רצף של דיבור, מילים ודיבור שאין בהם ממש. כמה שאדם יותר מקדש את עצמו ומרומם את עצמו, הוא נותן יותר משמעות לכל דבר ודבר שהוא עושה בחיים.